ברך והשתבח והתפאר והתרומה והתנשא והתהדר והתעלה והתעלה על שמי דקודשה בריחו. רוני, תראי מה קורה פה. מדינה שלמה, רוני. כמה היית יפה ילדה שלי, עם העיניים הענקיות שלך, הריסים הארוכים, השיער השחור הגולש והאף הקטן, החיוך הגדול שלך והצחוק המתגלגל. ילדה שלי, את היית הכי יפה בעולם, הילדה הכי יפה. את חיוכך, תינוקת, קרו באדמה. איך צומח שקט מתוך המהומה. כולם מאוכזבים שאחרי כל המלחמה הזאת אין סוף טוב לסיפור הזה. כולם אומרים לנו, עשיתם כל מה שיכולתם והרבה הרבה מעבר. רונקי, סליחה. סליחה. בבוקר שבת לפני כחודש חוותה מדינת ישראל את אחד האירועים הקשים בתולדותיה. רוני אשל, ילדה של בייק, מלאה בשמחת חיים, אוהבת אדם, חברת אמת, חיילת, תצפיתנית גאה בחמ"ל נחל עוז, בשם חיילי צה"ל ומפקדיו, אני מודה לך על פועלך ועל כך שגם ברגעי הסכנה עשית הכל כדי לעמוד במשימתך, ובכך מימשת את רוח צה"ל ואת הערכים עליהם גדלת. נוחי על משכבך בשלום. חלקת שלום ישנה, נו מפרח, נו מי. יש למה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. נושא שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן.